תודות לאבי וחביבה על הכנס, ומזל טוב לחתן הכנס, לדני. ועליי להודות גם כן לאברהם יצחק גרין, שהמליץ לנחמיה פולין מאחר הרבה שנים כמה חשוב הכתב פז, וכבר לשנים אני יושב עם נחמיה וחברותה על אותו הספר, אז אני מודה לארץ על זה. ובעקבות דני שהתחיל את ההרצאה שלו בשקט, אני רוצה להתחיל בניגון ביחד. היי ניי נה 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 ניי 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 יא נה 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 ניי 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 יא נה ניי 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 היי ניי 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 היי ניי יא נה ניי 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 יא נה ניי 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 יא נה ניי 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 די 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 היי ניי יא לה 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 יא נה ניי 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 יא לה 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 היי ניי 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 יא לה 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 יא לה ניי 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 יא לה ניי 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 מה שמקשה על חיי ההתבוננות הוא החיפוש אחר הפשטות, סיפור לא פשוט. מה שאדם המתבונן חפץ לכבד דרך העשייה הרוחנית במסגרתה של הקהילה הרצונית, intentional community, הינו בעל פוטנציאל גדול, אך גם מציב בפנינו אתגר משמעותי. האם העשייה הרוחנית שחותרת להשקטה על הדעת, דעתוי סתים בלשון הזוהרי, מאפשרת התדבקות אל תוך השלווה של העין, וכתוצאה מכך כשרות עמוקה יותר. או שמה מאפשרת העשייה הרוחנית המרוקנת את הנפש, הדבקות אל תוך מימוש עצמי מלא יותר ביחסנו כלפי אחרים, נשיקין דרחימו בלשון הזוהר. וחפצי כאן לשפוך בקיצור אור על נסיבות מסוימות של רוחניות חברתית אשר נוצרו בקהילה החסידית בטבריה, בתקלז, במאה ה-18. להלן השאלות שיניחו את דיוניי, האם ישנה הרמנויטיקה של התבוננות מתוך אחווה אינטימית ובמסגרתה של קהילה אינטנציונלית שכזו, אשר עשויה להשפיע על קריאתנו בזוהר. כיצד הזוהר והרמנוטיקת ההתבוננות שלו תורמים לאתוס המיסטית שנע בין שלוות הרוח של הנפש השקטה לבין ההתדבקות בנשיקות אקסטטיות של האחווה המיסטית בטבריה. בין השקטת הדעת של דעתו סתים מחד גיסא לדבקות של נשיקין דרכים ומאידך גיסא, עוברת דרך אשר מובילה להגשמת האני במסגרתה של הקהילה. הגשמה זו מתרחשת לעתים קרובות באמצעות ההלכה, כגון תפילה ותורה, או באמצעות כלים אחרים מעבר להלכה, כגון הדממה והשקטת הנפש בסוג של מדיטציה. בראש עליית החסידית תקלז הזו עמדו הרבנים אברהם הכהן מקליסק, שנזמן לידי, שחזר באיזשהו שלב של המסע לרוסיה הלבנה, לצד מורם רוחני מנחם מנדל מויטבסק, אשר תפס את מקומו של המגיד ממזריץ' לאחר פטירתו של זה בשנת תקלב. העלייה הזאת, אשר תחילתה התמקדה בצפת, אחר כך העתיקה עצמה לטבריה, ואשר בראשה עמדו מנחם מנדל וסגנו הרב מקליסק, כמו גם תלמידו של זה, הרב צבי הרש מצומריץ', בעל הכתב פז, התגלמה כחבורה מיסטית אשר חתרה להתאחדות ממושכת עם האלוהות. האמונה המשותפת שארץ ישראל היא ארץ הקודש, היותה קרקע פוריה לפעילות ההתבוננותית, באופן השיתופי ידוע בכינוי דיבוק חברים. בניסיון להבהיר את שכבות ההתבוננות אשר מרחיבות את המשמעות המושגים המקוריים בזוהר,
במיוחד את מושג דעתוי סטים, הקשור בעיניי לביטול עצמי, ומושג נשיקין דרחימו, שקשור לרעיון החברות האקסטטית. אתחכה בקצרה אחר האופן שבו המושגים הללו מופיעים לראשונה בזוהר. הדבר היאפשר להתמקד באופן שבו משמעותם של המונחים הזוהריים מופיעים במשמעות אחרת, או אולי בהרחבה יותר, אצל הקליסקר ובמיוחד אצל תלמידו הרצמי הרשמיץ מויריץ' בעל הכתם פס, לאור עליית הקלז לארץ ישראל. ברצוני לטעון שהגורם האחראי לכך הוא המרחק שנוצר מההשפעה הישירה של התרבות החצריאנית של החסידות המזרח האירופאית, אשר רווחה בקרב הדור השלישי של תלמידי הבעל שם טוב. עלינו להפנות תשומת לב נוספת להקשר הייחודי של שימוש הזוהר במאה ה-18 בטבריה. בייחוד עלינו להתמקד בדרשותיו הרבות של מנחם מנדל וויטפסק, שנאגדו במיוחד בפרי הארץ, למשה חלומי שהמליץ לי גם כן בספר יותר קטן, פרי עץ, וכמו גם באיגרות שכתב שכללות הדרכה רוחנית, בחיבור חסד לאברהם של הקליסקר, פרשנות הסבוכה שנתן הרב צבי הרשמיץ מויריץ' לתפילת ברוך שאמר בחיבורו כתם פס. חיבור פרשני זה, אף על פי שהיא הקצר מבין כולם, המועט מחזיק את המרבה פה. הוא זה שמשוקע יותר מכולם האחרים בשפה של הזוהר. אני טוען שתלמידו המובהק של הקליסקר, הרב צבי הרש, מפתח פה מעקיף מחשבתי שיוצא מהרמנוטיקת ההתבוננות של הזוהר, וכולל הליך טרנספורמטיבי אשר מוביל מהשקטת הדעת למיזוג של העצמי עם העין. מה שאפשר את הגשמת העצמי באופן שכולל שימת דגש חזק על כוחות הקולקטיביים שפועלים בחבורה המיסטית. באיתרא רבא מתייחס שם לאתגר הכרוך בניסיון להרגיע את הנפש הטרודה במחשבות, להשיג שלוות דעת אשר מושבת בלשון הזוהר כחמר תו על דורדאי. הביטוי הזה מסתמך על אנלוגיה ליין מיושן או לשמרי יין. האנלוגיה באה להצביע על הזהירות הרבה שמתבקשת בתהליך השקטת הדעת, שכן השמרים יכולים בקלות לקלקל את היין אם ההליך לא מבוצע כהלכה. אולם, כאשר ההליך מבוצע כשורה, התוצאה עשויה להיות יין נפלא בעל טעמים מורכבים. הדבר נכון גם לגבי העשייה הרוחנית. נמשל, שכן כל שאדם מתגבר, מתפתחת אצלו הבגרות הנפשית המחשבתית, ונוצרת מעין שלווה פנימית נקראים דעתוי סטים, שנוגדת את הנטייה להגיב באורח מיידי להשתלח בכעס, ברוגז עם אחרים. בזוהר ניתן למצוא את ההשקפה שהדעת הצלולה הינה אפשרית כאשר שטף המחשבות נרגע. אותו היבט של הנפש שהינו חוכמה סתומה של זעיר אנפין הוא דומם ורגוע. חוכמה סתומה דאריך אנפין הינה מעין ממברנה שעוטפת את האתר, ממברנה חבויה ונעלמת, שכן היא ניצבת בדרגה גבוהה במודל הקוסמית. החוכמה הנסתרת מעניקה מעין המתקה. על מנת לתפוס נכונה את הדקיות של המרחב המושט הזה, ממשיל הזוהר את המרחב הזה לאדם זקן, בעל נפש שלווה, אשר אינה מועדת להתלקח בלהט תשוקת הנאורים, אדם אשר בדומה לכחמר תו על דורדאי. דהיינו, יין הכופר על שמריו אינו מחסין את כעסו. המשמעות החז"לית של הביטוי הזה מורה על תהליך שבו שמרי היין אינם מופרידים מן היין, אלא נשמרים בתוכו. הדגש מושם כאן בזוהר על היציבות והשלווה של הנפש המתבוננת. השלווה הזאת הנה גילום של הנפש הצלולה, אשר נוצרת כאשר זרם המחשבות נרגע בדבקות. הטענה החשובה כאן היא שהשלווה הזו אינה נוצרת
כאשר האני מתעיין בתהליך כלשהו של הפרידה, אלא היא כוללת מצב של שקט תודעתי אשר נולד מתוך ההתבוננות הנסתרת. אקסטזיית הדבקות מובאת ערך 6 או 7 פעמים בזוהר, באמצעות הביטוי נשיקין דרחימו. הזוהר מגלה בפנינו את רז לחכימים, ומסביר באותו הלשון. אית היכל חדה דאיקרא היכל אהבה, ותמן אינון גינזין תמירים, וכל נשיקין דרחימו דמלכה אינון תמן, וכל הייחודים דנשיקין של אהבת המלך הם שם. הביטוי נשיקין דרחימו, כפי שהסביר להלן, מבטא רוחניות גופנית עמוקה ביותר, שהייתה מהותית לקהילת טבריה. הדייקיות שטומנת בנשיקין דרחימו, מה שעומד במרכז הספר כתם פז, תובעת מאיתנו קריאה היפר-מילולית של הביטוי נשיקות מלאות תשוקה לפי תרגומים. בעוד שדניאל מאט, חתן הכנס, מתרגם באופן נפלא לאנגלית בתרגום שלו את נשיקין דרחימו במקור ככל נשיקת אהבת המלך, all the loving kisses of the king, or all the kisses of the king's love. החלטנו ביחד אחרי שהתייעצתי איתו, ולאחר שלקחנו בחשבון את הקשר החסידי פה בטבריה, לתרגם כאן כל נשיקותיו האוהבות של המלך. כפי שהתברר להלן, היסוד האקסטטי של החוויה הגופנית אשר עולה מתוך ההתבוננות המשותפת הינו בעל חשיבות חיונית לדיבוק חברים בטבריה. כעת כוונתי להקדים בקיצור נמרץ את ההתייחסות בין השקטת הדת של דת הויסתים לדבקות של נשיקין דרחימו בטקסט קצר שנדפס בקופס ב-1833 ושוב בצ'רנוביץ ב-73, ולפי טענתו של חברותא שלי, דוקטור נחמיה פולן, אפשר שאותו הקונטרוס נכתב בארץ ישראל לפחות 18 שנים אחר עליית תקלז פחות או יותר. מסודר כפירוש על התפילה ברוך שאמר, כתלמיד מובהק של הקליסקר, שאחרי 7 שנים של שקטה כתלמידו בארץ ישראל, הרגיש רב צבי שהגיע עת רצון לצאת לאור ולגלות בסודות של רבו לרבים. מה גרם לאותו העמדה לגילוי הסודות? א', הוא לא ראה את עצמו כממלא מקום של רבו הקליסקר, ב', הוא מושפע במצבו האקסטטי להכריז את אהבתו לאחיו בני ישראל בארץ הקודש, בקהילת טבריה, וג', הוא רצה אולי לשתף את החוכמה הסתומה מארץ ישראל בשליחות, כמו שהיה רגיל עם השדרים לחסידי חו"ל, כדי לתת להם את חיזוק רוחני. כעת שמונחת לפנינו מסגרת כללית של תהליך שמביא להשקטת הדעת ולהתדבקות בזוהר, ביכולתנו לבחון את השפה המיוחדת של הכתם פז, ואז את האופן שבו חיבור זה מקשר בין שלבי התבוננות הללו. הכתם פז כותב, מה נעשה לאחותינו שידובר בה? כלומר, מה נשאר מהדבקות אחותינו אצלי? כשאני מוציא דיבורים ומדבר אותם לאחרים, על כן דעתוי סטים כחמר תו על דורדאי. לעיל פירשנו את הטקסט הזה מהאידרא בהקשר הזוהרי שלו. לאור פרשנות זו מתגלית בפנינו כעת הרמנוטיקה התבוננותית, אשר עומדת ביחס לאופן שבו הגנוסס האזוטריק נמצא לאחרים. במשל הזוהרי מושווה הרב מקליס על ידי תלמידו לאדם המבוגר, אשר ניחן ביכולת הרוחנית ובדעת שלווה. בשל שלוות דעתו, הקליסקר משמש מקור אותנטי לחוכמה אזוטרית, כאשר שהוא כמובן קולט באופן ישיר מהמגיד ממזרש. אדם שכזה צנוע מסוגל לראות את הדברים נוכחה. בנוסף לכך, דעתו אינו מעורפלת על ידי תשוקותיו. בשל היותו מיסטיקאי, הקליסקר עוצר את חוכמתו מבפנים, ומרסן ומצמצם ומגביל את עצמו וחוכמתו
גילוי את הסודות הרבים. אין הוא נעדר תשוקת לחלוטין, אך הוא מסוגל לרסן אותו ביתר הצלחה. בהתאם לנאמר בזוהר, מדובר כאן בהלך רוח שלו, שמסתיר את מחשבותיו, בדומה לשמרים שאינם באים לידי ביטוי ביין. החוכמה באה כאן לידי ביטוי באיפוק. אך נשאלת השאלה, מה קורה לשלוות הדעת של הדבקות, במיוחד בדיבור חברים, כאשר עולה הצורך לדבר עם אחרים? האם דיבור חברים מתחזק או משתבש ברגע שמתחילים לדבר? בעוד שאצל המורה הקלסקר הדבקות באה לידי ביטוי בהתנדנדות הרצון ושוב אצל התלמיד, ההתחברות האוהבת של ההתדבקות באה לידי ביטוי באופן בלעדי בהאגדות שבאחווה. הביטוי הזוהרי נשיקין דרכינו מפליע את הקורא וחוזר על עצמו כמה פעמים בתוך החיבור. מה חוויית ההתבוננות שעומדת בבסיס הלייט מוטיף הזה בכתם פז? העושר העילאי אשר עולה מתוך ההתדבקות הזו הוא עושר של אהבה רוחנית עזה מאוד, של אנרגיה הדדית עמוקה שזורמת בכיוון בין חברי או פקיד. הדגש מושם כאן על ההתעלות ההדדית וההתקשרות המשותפת של הקדושה, אשר מהווה חלק יומיומי של מה שהוא קורא בלשון הזוהר, פולחן אחד הרבה ויקירה. דהיינו, טקסי תפילת העמידה, ואשר קשורה ליחסי אחווה עמוקים שהינם דיאלוגיים ורוחביים לחלוטין, כפי לשון הכתם פז שאני עכשיו מביא. שגילה אהבתו לנו באמת במעמד הר סיני, בנשיקין דרכינו, וקידש אותנו בני ישראל על ידי התורה במצוות ובחדווה, ובפרט על ידי התפילה, פולחן אחד הרבה ויקירה, שאמרו בזוהר, שהיא שקולה כנגד כל המצוות, לעורר רחימו וחדווה בכל העולמות, אופנים וחיות ושרפים ובכל ההיכלות וכל השרים, והמונים שבכל היכל והיכל, ומכל עצם השמיים, עד היכל קודש הקודשים, שמתקשרים ומשולבים זה בזה, כמו שכתוב, ונותנים באהבה רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה, ברוח ונימה קדושה, כולם כאחד. רוצה לומר, על ידי נשיקין דרכינו וחדווה זה בזה וזה בזה, נעשים כולם כאחד, וזה שאמר, וקרא זה אל זה ואמר קדוש. לשון יחיד ואמר, לא כתוב, ואמרו לשון רבים, כי זה אל זה מורה לשון רבים, שקוראים זה לזה לענות קדושה, ולמה כתוב ואמר לשון יחיד? כי על ידי התקשרות קולו של זה וקולו של זה, ובדיבורו של זה ודיבורו של זה, במחשבותיו של זה ובמחשבותיו של זה, נעשים כולם כאחד. אמנם בניגוד לספר התניא, עם תורת הסוד בגילוייה, דרך הצדיק או הבינוני של הרש"ז בתקנ"ב, כאן בכתם פז האקסטזה שווה לכל הנשמות בתחתונים ובעליונים, בלי אף אחד מתפקד כצדיק. בעוד שנדמה בחבלי הירושה מתארים להלן מציינים שטח אדמה בארץ ישראל, הפרשנות המיסטית בכתם פז מבצעת היפוך מהיר שמבוסס על כך שחבלים קשורים שימשו בעבר למדידת שטחי האדמה. הדימוי הזה של קשירה רוחבית משמש כאנלוגיה ישירה פשוטה להיאבדות מטאפיזית מהנוף החומרני לנופיה של הנפש. בניגוד לדימוי המיסטי של שרשרת ההוויה ההיררכית של צדיק וחסידיו וחצרותיו, מדובר כאן בכתם פז בנוף נפשי שהינו הדדי, תומך ומבוסס על אהבת ואחוות אחים. בין אם נדמה לעצמנו בני אדמה המשולבים זה בזה בשעת תפילה, בניסיון לחקות את עמיתיהם המלאכים בשרשרת ההוויה ההיררכית, ובין אם נראה לנגד עינינו חוטי אדם השזורים זה בזה ליצירת חבלים אנושיים. מדובר כאן בחזון ייחודי של דבקות עמוקה, שבו שזורים ומשולבים ומקושרים זה בזה יחד בקדושה, עד שנעשו חבל אחד במוזיקת התפילה. מה שמתחיל בתור קריאה להיות ערבים זה לזה, מקנה מובן רחב יותר לרעיון של המאגי ממזריץ',
בדבר אחריות במעורבות הדדית. השקטת הנפש מאפשרת הבניה מחדש של העצמי, במסגרתה של אחווה שעברה תמורה ושעכשיו, בחסידות טבריה, אחרי תקלז, הופכת את הגאולה לאפשרות ממשית, ממש, כמו שליאור לימדה אותנו. דווקא שמקשר ארץ הקודש עליון ותחתון, על ידי הדהודים גשמיים במוזיקת דיבוק חברים. סיכום. טענתי שניתן להתחקות אחר התפתחותם מונחים זוהריים שנוצרות כתוצאה ישירה בעליות תקלז לארץ ישראל, ואשר מבטאת כמיהה עמוקה לחברות מיסטית אינטימית ורוחנית אינטגרלית. חסידות טבריה עומדת בשיאה בניגוד לנקודת המרכז של צדיק וחצרותיו שהתהפך במזרח אירופה במסגרת הדור השלישי של חסידות הבעל שם טוב. מעגל הגולים האינטימי הזה חפץ לנטוש המודל ההיררכי של שרשרת ההוויה שאפיין את המבנה האנוכי של הקהילה במזרח אירופה על מנת לאמץ פרדיגמה אופקית יותר של אחווה הדדית ושוויונית. פרדיגמה שטומנת בחובה הבטחה ממשית לגאולה ואשר נוצרת מתוך דיבוק חברים שהוא ארץ הקודש. תודה. תודה רבה לך. הרצאה מאלפת, האם יש שאלות? נשלח לדיון כמה דקות. תודה רבה על ההרצאה, ממש הרצאה יפה, מלומדת, וגם כל העושר בשפה וכל העומק שלה, ממש מאיר עיניים. רק הייתי מציעה אולי גם ככה כחומר למחשבה, שאולי למקם את זה ברצף שהתהליך האופקי הזה של האחווה הוא בעצם תהליך שמתחיל מיד בעליית החסידות, ובעצם למעשה מה שקורה בשלב הזה של ארץ ישראל שאתה מתאר אותו כמובן סביב רבי אברהם מקליסק וכו', זה בעצם אולי אפילו באופן דיאלקטי השלב שבו זה עוד יותר מקבל גם את הקיום, זה כאילו בעצם עובר תהליך של חזרה למבנה הראשון עם בניית הנופך האידאי שממקם את זה בתוך ההקשר האידיאולוגי. כלומר, מה שכבר קורה בפועל, בהתחלת החבורה החסידית, עובר תהליך של חזרה, אבל בעצם גם של תהליך שבו יש הסגבה של זה, שזה מקבל פתאום את ההיבט שממקם את זה בכל התיאוריה האידאית, כי הרי זה מתחיל הרי בצורה חברתית מאוד, בלי שיש לזה את כל תהליך האידאי. תודה רבה. רציתי לשאול אותך אם אתה חושב שיש השפעה ישירה או עקיפית על התגלויות של דגש על קהילתיות או חברה מיסטית בחסידות יותר מאוחרת, למשל מה שנמצא במאה הבאה אצל המור ושירה שגלגלו יותר מאוחר במאה ה-20 באדמו"ר פיאסצנה, שיש דגש מאוד חזק על חוויות מיסטיות קולקטיביות של החברה הקדישה, יש השפעה ישירה מהסיפור בטבריה שהסברת כל כך יפה. זו שאלה טובה. מה שאני מרגיש ומנסה לחקור עכשיו שנים בארץ וגם כן חוזר לחו"ל, זה לא ההשפעה ישירתית על הפיאסצנה רבי, אבל זה ממש אפשרי, במיוחד בבני מחשבה טובה, מרגישים את זה וגם כן בהרבה מהתורות שלו במאה ה-20, אבל אני חושב גם כן שיש השפעה ישירה אצל חסידי קרלין וסטולין. זאת אומרת שהם רואים את עצמם ממה שאני מבין עד כה, אני צריך שוב לחקור את זה עוד, אבל ממה שאני מבין, הם רואים את עצמם כצאצאי השלשלת של הקליסקה, וזאת אומרת שזה גם כן חזרה, כמו חביבה אמרה, זה חזרה לפרדיגמה של החסידות, ראשית החסידות,
והם רוצים כאילו להוביל את זה לדורות הבאות, אבל אצל חסידי קרלין וסטולין זה ברור שהם רואים את עצמם כהמשכיות אותו הקולקטיביות האקסטטית. אז זה רק עושה שכמובן הפיאזציה מאוד מושפע מקרלין. טוב, אם כן נעבור לדובר הבא.